רון קובי מועמד לשימוע, והנה הוא כבר שולף שפן ראשון מן הכובע בדמות תביעה, שלום חיים הכט. אהלן, כן, לא מדובר כמובן בתביעה, אלא בעתירה לבגץ, לבג"ץ. הוא מנסה לקבל צו מניעה. זה אומנם מהלך משפטי, אביטל, אבל כל מי שקורא אותו מבין שמדובר בעוד הצגה של בן אדם שטבריה, התושבים שלה, הבעיות שלה, כל זה לא מעניין אותו כקליפת השום. הוא מנהל קרקס שבו הוא קובי, הוא הלוליין, הוא השימפנז, הוא הליצן, ההצגה שיש בה רק בן אדם אחד, וזה רון קובי. במוקד העתירות לבג"ץ, הטענה המגוחכת שניגוד עניינים אישיים מונע... משר הפנים ומנכ״ל המשרד שלו לטפל בעניין של, של רון קובטה, זה טקטיקות שהיינו נוהגים בהן בכיתה ג', אתה יודע, הוא מקלל את שר הפנים, הוא מגדף את מנכ״ל משרדו ואז הוא מראה הוא התחיל, יש בינינו עניין פתוח, הוא לא יכול לטפל בעניין שלי. אנחנו אז היינו אומרים, תשמע, הוא רצח את הוריו, ואז הוא עומד ומיילל, מבקש רחמים, כי הוא יתום. יתום. <laughs> כי הוא יתום, והוא כותב בעתירה שלו... בקמפיין הבחירות שלי כבר, אתה יודע, בעדינות, נקבתי בשמו של שר הפנים אישית. אתה מבין? נקב בשמו. קילל אותו עשר דקות בלי לחזור פעמיים על אותה קללה, אה, ואז הוא אומר... קיים אצלו חשש לניגוד עניינים אישי, הוא לא יכול לטפל בענייני. אז מי רצית שיטפל בעיניך? מי? שר החוץ? מי? מנכ״ל עמידר? מי? וכבר אמרו כמה תושבים בטבריה שבעניינו של רון קובי ראוי שיטפל, מי? הפסיכיאטר המחוזי, זה האינסטנציה שצריכה לטפל בו. אני חייב לקרוא לך משהו, אתה יודע, עתירה גם מלאה, כמו שהוא רגיל, שקרים ורבעי אמיתות. והוא כותב את הדברים בלי למצמץ, אגב, הוא משקר בטלוויזיה בלי להניד עפעף. ואגב, בעתירות לבית משפט, עד כמה שזה נשמע מוזר, מותר לשקר. זה המקום שבו אתה יכול לכתוב שקרים, לא יבואו איתך חשבון על מה שכתבת. ואף אחד פה. לא בא איתך חשבון. זה המקום, אבל הוא מספר ניסים ונפלאות על מה הוא עשה בטבריה. אתה יודע, הוא מזיז סעיפי תקציב כאילו, אתה יודע, זה חשבון מכולת שכונתי. אני רוצה, ברשותך, אביטל, להראות רק משהו שהבן אדם מצרף לעתירה שלו כדי להראות שמנכ"ל משרד הפנים, שמולו התייצב לשימוע שהמנכ״ל הזה נגוע, אתה יודע, באיזה עניין אה, אישי איתו. והבן אדם, קובי, כל כך לא מחובר שהוא לא מצליח להבין עד כמה הדבר הזה נגדו ולא... להפך, הוא מצרף כאן חליפת אס אמסים, וואטסאפים, בינו ובין מנכ״ל משרד הפנים. נקבעה פגישה, כותב לו מנכ״ל משרד הפנים, ליום שלושה במרץ, צוותים מקצועיים של טבריה, משרד הפנים, ביקשתי ממנהל המחוז שתתכוננו לפגישה. כותב לו רון קובי. בכל זאת, חשבתי שאולי כדאי שניפגש קודם סוג של תיאום ציפיות, עונה לו מנכ״ל משרד הפנים, אין צורך, תבין. מנכ״ל משרד הפנים, התשובה של רון קובי, בוקר טוב, התחלת להיות מנכ״ל פוליטי שמנסה לחרב עיר שלמה בגלל השר שלך, כך הוא עונה לו, ואת זה הוא מגיש לבג"ץ, אני מבין שאתה שם מקלות בגלגלים. את בג"ץ אקח אותך ואת השר שלך על המחדלים שעשיתם בטבריה ועל הקומבינות. אדאג גם לחיוב אישי שלכם במחדל שנקרא עיריית טבריה. מעכשיו אני אתנהג איתך בצורה שת... ללמד אותך בתקשורת איך מתנהגים עם מנכ״ל פוליטי. תתבייש. אתה מבין עד כמה אתה איש קטן ועוד כולי? תתבייש עלוב, לוב. ואת זה הוא מציג בבג"ץ כניגוד עניינים של מנכ״ל משרד הפנים. תשמע. אם אני שופט בג"ץ, הייתי כותב לו, לא, אדוני, קודם כל, עוף מכל המדרגות, אל תתקרב לכאן בסגנון הזה, יש מלכות בישראל, ממשלה, ואם אתה לא יודע להיזהר בכבודה של מלכות, לא רק כאזרח, אלא כנבחר ציבור, עוף מכאן ואין הדחה שהיא יותר מוצדקת מזו. אבל זה רון קובי, הוא מנסה למצוא עוד קולב, שבגינו יזמינו אותו להתארח באולפנים, והערה אחרונה, התקשורת הארצית, בחרפתה כי רבה, נותנת לו את המקום הזה. <אז> אני אגיד ככה.